תצע על המוביל. עוד קשר אני טעם, אין לי רואה, אני חושב את הרגע שתיים. עוד, רואה אותך, רואה אותם. מוביל נפל, יוצא. אני נכנס, אחד נכנס, שתיים עולה לגובה, חיפה עליי. קיבלתי, שים לב לצ'י. שמגוזים, ארבעה מייל מערבית לכם, ככל הנראה למסוקים. שימו להם טילי אחד יוצא. פורט, אני מזהה... אתה רשאה להיכנס, אני שומר עליך. המתן קטנה, זו מבזים את דרכם אליהם. המתן קטנה? כרגע, לדעתי, בוצע על שלושה מתוך ארבעה. פורט, אני ממתין. רואה אותך. אוקיי. פורט, רואה אותך. אין לי קשירה עם האחרון. בזים עליכם בגובה 28, אתם עדיין קשירים מוסקים. אני רואה את הבזים, שעה 3 שלך גבוה. פגיע. הוא נפל במקומי, מטפס. טיל אחד לקרקע, טיל שני פגע. רות רואה, קשרה, נשאור להיכנס. רשאי, רשאי. נכנס ממזרח למערב על השלישייה. שים לב, כניסה לאמת, שים לב וכניסה לאמת. רות. הם חוזרים חזרה, חיובי, אני תלול מדי, אני יוצא. לא, לא, עוד, עוד. בשבוע הזה אני נרס את אשת חיים. עוד, תודה, הם הופכים כיוון, שים לב, הם הופכים כיוון, הם חוזרים חזרה מזרחה, אני קשר עין איתם. עוד, אני עבר עליהם כרגע. אני רוצה איזשהו מעגל מעליהם וננסה להתכנס בתותח. או, אחד נפגע, אחד נפגע. אני נמצא ברק שלנו מאחוריהם. עוד יש פיצוצים, הם משנים עכשיו מערב, נכון? כן, חיובי, יש כרגע סופה של 14. אני מזהה ברק או סופה שלנו מאחורי אחד מהם. נכנסת לאוברשוט. כן, הוא באוברשוט. אישור להיכנס על המסוק הזה. רשאי, רשאי, רשאי. נכנס. הוא כרגע עמוק בתוך גבול ישראל. אני נכנס אליו. אוקיי, עבודה טובה, אני נכנס אליו. אני נכנס אליו. או, הוא נפגע, הוא נפגע לא ממני. אני יצא. יפה. אני בדיוק מאחוריך מגיע לחיפוי, אתה בגובה 8, נכון? אמת, אמת. בגובה 8 הפנים כיוון הבית. רות, רות, אני בדיוק מעליך. דלק? 7300. Altitude.